זין! מוריה! תעזבי אותי כבר, יא סוטה! היי, מצאנו אתכם! איו! מה? זה לא אשמתנו. וזה קישור. כן, אבל... זה נורא. אוי, נו, לא זה שוב. מספיק! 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 תראו, פייה? זה זכר דבילי, בן פיות. לא חשבתי שאתה יודע להבדיל בין השניים. אולי פי. לדעתי פיון. אם לא אכפת לכם, מעדיף שתראו לי פס. היה זה בזה פרק של באפי כבר. באפי? כן, הפרק הזה עם ה... איזה פרק? נו, על זה שבאפי יצא פה... באפי! כמו באפי רוקי! רוקי באפי! הפוך? לא הרוקי באפי? באפי רוקי! לא, זה היה נכון. אוקיי. זה! מצוין! איזה יופי שאמרתם את זה! כן. אבל מה הקשר שלכם לבאפי רוקי? בטח יש לכם איזשהו קשר אם אמרתם את השם הזה. סליחה. די. שור לי מישהו אחר יכול להגיד את השורה הזאת אם היא לא אומרת אותה. מה זה משנה? אבל אין הופעה, הם לא את! אני מצטערת. מה זה משנה? גם ככה ביטלו את ההופעה, אנחנו מסתובבים פה ביער יער? חצי שעה, הרגליים שלי הורגות אותי. אתם חושבים שהוא מנסה לתקשר איתנו באיזה שפת פיות? בני אדם, אתם תוכלו לעלות את ההופעה שלכם. מה זה אומר? המתחיל במצווה אומרים לו שמור. כמו? בשמחה. אל תשים לב אליהם, הם תחת כישוף או משהו. מה, על מה אתה מדבר? מצאת את הכס שלנו? קסטה, כן. כס. כן, מצאתי את הכס שלכם. גב. חייבת לשמור על זה. אתם תוכלו מצאתי את הכס שלכם. זה הלחש לאחר כך. סצנה 10. אני צודק, לא? מי עוקב אחרי זה? מצאתי את הכס שלכם, בואו מהר ונוכל לעשות את ההופעה. סליחה, בואו נעשה מההתחלה, אני רוצה לראות את הסצנה. כנסי לדמות, באמת. אני מצטערת. אני לא חושב שלחתי אתכם לראות, אני לא מבין למה המלך חושב להתעצבן. אז המלכה הייתה זה לא כן, אני רואה. כמו שדרני חדשות כזה. Look, you really want to look, they really want me to pet them. Being raped by the puppies. בזה אתה מקנא, בזה. שאני נכנסת ככה היא יורדת איתך. רגע, יש פה. הנה שמתי. יופי. אז אפשר להחזיר ממש טוב, אני מספיק שתתחיל להם ככה. תעשה שואו. אוקיי, התחלה. מההתחלה? מי זה? מה אם יבוא עזרי? מה אם יבוא עזרי? רוחות ירדות! זין! זין! מוריה! תעזבי אותי כבר, יא סוטה! היי, מצאנו אתכם! איו! מה? זה לא אשמתנו. וזה קישור. כן, אבל זה לא רע, נכון? אוי, נו, לא זה שוב! מספיק! מספיק! היי, תראו, פייה? זה זכר דבילית בן פיות. לא חשבתי שאתה יכול להבדיל בין השניים. אולי פי. לדעתי פיון. אם לא אכפת לכם, אני מעדיף שתקראו לי. היה את זה. הפרק הזה עם ה... את פרות. נו, זה שבאפי. באפי, כמו באפי רוקי. רוקי באפי. באפי רוק. אוי, נו, מה זה משנה? הם ביטלו את ההופעה, אנחנו עושים עם ביער, אלוהים יודע כמה זמן, הרגליים שלי הורגות אותי. אתה חושב שהוא מנסה לדבר איתנו באיזה שפת פיות? כן, בני אדם, אתם תוכלו להעלות את ההופעה שלכם. אז מה אתה מדבר? כן, המתחיל במצווה אומרים לו שמור. מור. בשמחה. אל תשים לב אליהם, תחת כישוף או משהו. מה אמרת על ההופעה? מצאת את הכס שלנו? קסטה, כן. כן, זה. אתם חייבים לבוא מהר, אין לנו זמן. קרן. אתם סומכים על היצור הנאה במידת מה והשלומי למראה הזה? אני לא יודעת, אבל רק כאילו יודע לאן הוא הולך. רק, אם לא אכפת לכם להוריד את הדברים האלה. הנעליים שלנו? כן, זה. בבקשה. זה אירוע רשמי. רק את הנעליים? את חייבת לחכות שהוא יסיים לדבר. מי? אולי. אנחנו צריכים לעשות את זה כאילו... לא, היא קנתה שלא אמרתי מהרגליים. היא קנתה. I don't do the tongue thing. קצת ימינה בעץ הזאת.
כל הדרך ישר לאורך הנהר דנה, את בטוחה שזה היה דימה שדיברת איתו? בטח שאני בטוחה. אני חושבת שאני לא יכולה לעזור את חברי הנף שלי. באמת. נו, והנה האבן הגדולה, ועכשיו... מה עכשיו? אז זהו, שלא חשבתי שהוא רציני, אז התחלתי להקשיב לו. את צוחקת, את מובילה כאן שעתיים, 2 קאסטים, ביער, ואת בכלל לא יודעת לאן אנחנו הולכים? אולי נפגוש אותו עוד מעט שהוא הגיע, תדקלם לי שוב את הבלדה הקלינגונית הזאת. האם ליום של טבח אמשילך עזעת יותר ועקובה מדם? טיטניה? היי! מה את עושה פה? אני גרה כאן. דז'ה-וו? מה את עושה כאן? חצי מהקש שלנו הלך לאיבוד ביער בדרך להופעה. אנחנו מחפשים אותו כבר כמה שעות. אתה יודע, ג'ים. טיטניה! מה זה? אז את אומרת שכל הקש כאן? איפה כולם? נו, יש פה את דימה ואלכס, אלכסנדר, זנדר, פייק ומוריה ראיתי את סנדר, אני יודעת איפה הוא, באמת? כן, בואו! Warp 9, engage. את חושבת שמשהו לא בסדר עם טיטניה? אני לא יודעת. כל הזמן מתחפשת לאותו דבר בכל כנס. חייבת לזה משמעות. לא יודעת, חשבתי שהיא סתם מריצה של לגולס. מושכת לגולסים. רותם, את המשפטים האלה לא עדיף שהם יגידו תוך כדי הלכה במקום בעמידה? אנחנו עובדים, נכון? לרקוד, וכאילו. מה קורה בסצנה הזאת? בסצנה הזאת... זה כל ה... זה מה שהכנסת היא מאוד התחלנו את הסצנה. We are missing 2 fairies. אבל אין להם כנפיים.